ילדים יקרים, רגע לפני שאתם נפרדים מאילנות, אני רוצה לספר לכולכם מה לקחתי מכם. מה אתם משאירים לי, לצוות ולשאר ילדי בית הספר. נתתם לנו רעננות המחשבה, מקוריות ויצירתיות. נתתם לנו שמחת נאורים, שובבות. שאלתם שאלות חשובות, ולעיתים העמדתם אותנו מול מצבים שדרשו פתרונות אחרים, יצירתיים. גרמתם לנו להיות כל הזמן ערניים, ולא לקחתם שום דבר כמובן מאליו. אין ספק שגם אתם עשיתם לנו בית ספר. אמרת בית ספר אילנות, אמרת קהילה. אתם הורים יקרים, אתם השותפים האמיתיים שלנו למעשה החינוכי. על התרומה הייחודית שלכם, הדיאלוג והקשר הנבנה, תודה מקרב לב. אל תפחדו ממני, הגעתי אליכם ממערכת הגלקסיה שנקראת דיאגובה. זהו כוכב לכת שנמצא בנתיב 727 איקו 3T8. כוכב שיש בו יצורים טובים, חיוביים, אדיבים וחכמים. הם שלחו אותי כדי ללמוד על אורך חייהם של בני אנוש על פני כדור הארץ שאתם חיים בו. אני יצור ידידותי ואנחנו יצורים שקטים ושלווים. אבל יש לנו מאבקים על פער הדורות. למה זה מצחיק אתכם כל כך? אין חדש תחת השמש. תתפלי לשמוע. גם אצלנו הפער הזה קיים. ההורים והילדים לא תמיד משדרים על אותו הגל. שלחו אותי מהכוכב שלי כדי ללמוד מכם איך אתם מתמודדים עם פער הדורות. אנחנו לא מתמודדים. תומר, תפסיק עם הציניות שלך. אנחנו עכשיו באמצע השיעור. אחרי השיעור יש לי פגישה עם ההורים של גיא. אנשים מקסימים, נכיר לך אותם. אולי הם יסכימו לאמץ אותך בביתם. בדרכם תוכלי ללמוד ולהכיר את חייה של משפחה בשנות ה-2000. אני תמיד חשבתי שחייזרים רוצים לכבוש את כדור הארץ, לא ללמוד מאיתנו. מהדור שלהם אין לך מה ללמוד, תאמיני לי. גיא, התחלת עוד פעם? בוא ניקח את נושא השירה. אנחנו שרנו שירי מולדת, אהבה למדינה, שירים שעסקו בבעיות הכלל. המילים היו אז מילים, התמלילנים היו משוררים, לא סתם כותבי שירים, נתן אלתרמן, רחל המשוררת, נעמי שמר. היום כל אחד שמחזיק עד ביד ומשרבט כמה מילים, חושב שהוא תמלילן. אבא, בחייך, מה אתה מבין? המוזיקה שלנו עוסקת במה שמעסיק אותנו, ובמה שאנחנו מתאבדים. זה מה שחשוב לנו בחיים. יאללה, אבא, צא מזה כבר. אלה שירי סוכנות, כבר יש לנו מדינה. אבל גיא, תסביר לי למה צריך כל כך הרבה רעש במוזיקה שלכם. אני כל הזמן צריכה לשים את המאוזניים בבית הזה. אתם מסכנים, במוזיקה שלכם נוסעים 40 קמ"ש. אין לכם קצב, הכל שקט ומשעמם. אנחנו טסים במהירות של 210 קמ"ש. הרעש, האפקטים, העשן, זה מה שמרגש ומקפיץ אותנו. RX, תקשיבי לאחד השירים מתקופתנו המיוחדת. מכבודך, תקשיבי לשיר מהתקופה שלנו, התקופה השווה, הכי שווה. ישראלי מסיבי, האמסי אוטימטיבי, כל כך פרוקטיבי, איך שתראי אותי תרכיבי, משמיעים אותי ברדיו באופן כל כך אינטנסיבי, שהצל הפך להיות אמסי רדיו אקטיב, החממה.
עצר על הבמה. כל כך חם שהקהל בא עם קלם הגנה. כן, אני לא אוהב קרינה, אני בולה שמסתכלים עליי רק עם משקפיים של ארנב ישראלי עצבני. עמתי אמיתי, סופר אמצי, קרימינלי אני, סבלי מינילי קני, זה הכי אנלוג דיגיטלי שאוקוי. אז אני כל כך מרותי שהשטן מפיק אותי, מקיף אותך בקול שלי, זה האוטאון דיוויטי, סגנון ייחודי, אגדי, בלעדי, הצל זה אני חתום ב-TSD. אריקס, בואי תראי משחק NBA 2001, זה יותר מעניין. זה מה שאתם עושים בשעות הפנאי שלכם? כן, מה רע בזה? בתוך הקופסה המדהימה הזאת אנחנו פוגשים את כל העולמות היצירתיים והדמיוניים שלנו. כל העולם פתאום נהפך לכפר קטן. דרך ICQ אנחנו יכולים לתקשר עם כל החברים שלנו. דרך הצ'אט אנו יכולים לשוחח, לשאול שאלות ולקבל תשובות מאנשים מאוד מעניינים. ודרך האינטרנט אנחנו יכולים לגלוש לאתרים מכל העולם. הכל נמצא בהישג יד. אפילו ללימודים אנחנו נעזרים בתוכנות מחשב. היי אחותי, מה המצב? איך אצלך? סבבה, תשמעי, את לא יודעת מה אני עומד לספר לך. תמיד את כזה לחנק ואז כזה ליפול לרצפה. מה זה להתעלף? נו, שפחי. את לא יודעת, בניתי לעצמי אייקונים לפלאפון ואז המחשב שלי נתקע. תעשה ריסט. מה, נראה לך שלא ניסיתי? ואני אתמול קיבלתי את האינטרנט הכי מהר בעולם, עמוד בשנייה. מה אתה יודע? מה? ויש לך הרדיסק מהיר בשביל זה? בטח, מה קרה לך? טוב, אני חייבת לנתק. ביי, נתראה במסיבה. יאללה, ביי. את מבינה? העולם שלנו הוא כמו כאילו סרט אחד ארוך. תמונות, צבעים ודמויות שנעות מול עינינו כל הזמן. לעומת העולם של המבוגרים, שהעולם אני לא מוחשי, בשחור לבן. כל מה היו צריכים לדמיין לעצמם. הם לא ראו את העולם, רק חשו אותו. הם חיו בעולם צר, סגור ומבודד, ואצלנו השמיים הם הגבול. בעצם הלוויינים הם הגבול. לי נראה שהם דווקא שקועים ומרוכזים בעצמם. תראו למשל את הילד שקורא. הוא נהנה ומתרגש מהספר. ושני החקלאים שמשחקים שח לא פחות יצירתיים מהילדים שמשחקים במחשב. הספר, המילה הכתובה והמפגשים החברתיים של פעם. אתם לא חושבים שהם חסרים קצת היום? אני לא מבינה את הדור הזה. תרגיע אותי. איך אין להם את הסקרנות שהייתה לנו? אבל גברת שרון, הטיולים האלה לחול, מה זה מדליקים? אנחנו פוגשים נערים בגילנו, משפרים את האנגלית שלנו ורואים מקומות מפורסמים. זה הסטייל היום. אוי נו, אנחנו התרגשנו ממצדה, מהסחנה, ממדבר יהודה. ואתן נקרשות ממגדל אייפל, פסל החירות ומהביג בן. זה כל ההבדל. קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. כמה כסף צריך בשביל להלביש את הילדים האלה? פעם היה בגד חגיגי אחד. היום כל פעם צץ מותג חדש יקר יותר מהמותג הקודם. אני לא עומדת בקצב הזה. בחייך, אמא, פעם לא היה מבחר כל כך עשיר ומגוון, והייתם מסתפקים במה שהיה. היום אין תלבושת אחידה, ואנחנו חוגגות עם הצבעים והדגמים. זאת הבעיה. בימינו תלבושת אחידה סמלה שוויון חברתי. בבית ספר לא ראו מי עשיר ומי עני. אף אחד לא ניסה להרשים את השני עם בגד.
שרון רוצה לומר, אם אני מבינה נכון, שאל תשימו דגש על הצד החיצוני של האדם, אלא תראו את התכונות הטובות והפנימיות שלו. אתה יודע, כל כך התמוגגתי לראות איך כולם רוקדים ביחד בכיף. אוי, חייזרית יקרה ומתוקה שלי, מה את מבינה? אין לך מושג כמה מדהים זה להשתגע עם קצב משגע ברקע ועם שירים לא מהעולם הזה. אני מתה מסקרנות לראות על מה אתה מדבר, מאיזה מוזיקה אתה מתלהב. מוזיקה! ממש מטורפים, הם לא יודעים מתי להפסיק. את לא תעמדי בקצב הזה. אחרי שתרגי, תספרי לי איך בכוכב שלכם מתקשרים אחד עם השני. אצלנו התקשורת לא כל כך פשוטה. גיא, איך היה במבחן? בסדר. דניאל, איך היה בבית ספר? בסדר. את רואה? יש מחקר שאומר שההורים מבלים עם ילדיהם 14 דקות ביממה, וגם זה לא בטוח, כי הדור הצעיר של היום חי בתוך עצמו. יש לו את הטלוויזיה, הווידאו, המחשב והאינטרנט שלו, וזה מה שמעסיק אותו בזמנו הפנוי. אנחנו כמשפחה גוררים אמנם תחת קורת גג אחת, אבל לא כל כך פוגשים אותם בבית. ולומר את האמת, אנחנו ההורים מרגישים קצת כמו כספומט ובית מלון 5 כוכבים. אבאלה, אל תיקח את זה קשה. מה הקטע שלך? נכון שפעם היה יותר קשר משפחתי, כי לא היו לכם את כל הגירויים שיש לנו היום. לא כל מה שמעניין אותנו, מעניין אתכם. אז די, תרדו מאיתנו. אולי אפשר בכל זאת למצוא מכנה משותף לדור הצעיר ולמבוגרים. נו, אולי יש לך רעיון בשבילנו? אין פער דורות. מה? לא יכול להיות. יש, אבל אפשר לחיות עם זה. במשך השבוע שביליתי במחיצתכם, למדתי מכם, תושבי כדור הארץ, שניתן ליהנות מעולם הילדים ומעולם המבוגרים. אני חוזרת לכוכב דיאגובה עם בשורה, שכל דור ודור מביא עמו ערכים, טעמים, יופי וחוויות משלו. לדעתי רצוי מאוד שהדור הצעיר ילמד מהדור הקודם, כי אין עתיד בלי עבר. פער הדורות הוא תהליך חיובי, צריך אולי למצוא את הטוב והיפה בכל תקופה ותקופה. דיבורים, דיבורים, חבלז, מזמז, תגיד את האמת, אנחנו יותר מדליקים, לא? כן, מאוד, אבל נהניתי גם מההורה ומשירי ארץ ישראל היפה, ובכלל מכל האווירה של פעם. אחותי, מה קרה לך? כל מה שהראינו לך היה לשווא. אמרתי שהיה לי כיף איתכם, דור הצעירים, אבל גם ההורים הראו לי דברים יפים. תכלס, מה את מציעה? חזרה למקורות. מה זה חזרה בתשובה? מה את מדברת היום בחידות? תראו, כל העולם היום חוזר לאופנות ישנות. למשל, בתחום האופנה, בתחום המזון. אנשים היום אוכלים אוכל טבעי אורגני, שרים בצוותא שירי ארץ ישראל בהתלהבות רבה. בקיצור, נוסטלגיה. אנחנו לא מבינים, תסבירי את עצמך. שילוב, מכנה משותף. למה את מתכוונת בדיוק, חייזרית מוזרה שכמותך? אתם כבר מיישמים את זה בשטח. שרים ורוקדים את צביקה פיק, הביטלס, לרולינג סטונס. גם צעירים וגם מבוגרים אוהבים לשמוע שלמה ארצי וריטה באותה מידה. הנוער היום הולך לרקוד את ריקודי שנות ה-60 וה-70. צ'ה צ'ה צ'ה, רומבה, טוויסט, טנגו, סמבה, צ'רלסטון ולבמבה. יריבה יריבה לדרך רעה חדשה, אני מבקשת להעניק לכם כמתנת פרידה את משאלות ליבי עבורכם. היו נאמנים לעצמכם, לאמונתכם, למשאלות הלב שלכם. שמחו על עצמכם, על עוצמתכם, תבונתכם, ויכולתכם להפעיל שיקול דעת ולהקשיב לקול הפנימי שלכם, האומר לכם לאן ללכת, מתי ועם מי.
וגם, צאו מתוך עצמכם והסתכלו סביבכם במבט נדיב. מה אני יכול, יכולה, לתרום, להתנדב, לשנות, לתת לאחר, לחברה, לסביבה? אני מאחלת לכם שתגיעו למימוש עצמי ותחיו חיים של איזון עם עצמכם ועם הסביבה. יש לכם את האפשרות והיכולת לתת משמעות לחייכם, למלא את חייכם בתוכן ולקדם את עצמכם מתוך מחויבות ואחריות לעצמכם ולהוריכם. ומה תיקחו מאיתנו? קחו איתכם קצת מאותם ערכים שעליהם מושתת חזון בית הספר, בהם אנו מאמינים ולאורם אנו מחנכים. ערכים הומניים, שוויון וצדק חברתי, יושר, אחריות, אהבת האדם והארץ, מוסר וקדושת החיים.